ערכין דף י"ח. אנחנו מתחילים מנקודותיים שלפני המשנה, זה בערך 12 שורות מלמעלה. המשנה אמרה, אבל בקורבנות אינו כנקודה, ואחר כך המשנה הוסיפה עוד משהו בערכין. מה שאמרנו בערכין שיש הישג יד, היינו, אם הוא נדר, הוא אמר, ערכי עליי, והוא בן אדם בן 40, צריך לשלם 50 שקלים. אז בודקים, אם יש לו, ישלם אותם, אם אין לו, בודקים כמה יש לו. אז המשנה אמרה, אפילו מת אביו והניח לו ריבו, או ספינתו בים ובא לו בריבות, אין להקדש בהם כלום. אז הגמרא שואלת, אביו מת והניח לו ריבו, עשירו, למה עושים לו בזה שומה? למה אין להקדש בהם כלום? אמר רבא בואו, אם הם מניח לו ריבו, הוא אמור להוריש לו ריבו. אבל כרגע אבא שלו חי, שאת אומרת, פשיטה, תרץ לגמרא כשהיה אביו גוסס. מהו דתאים רוב גוססים למיטה, ולכן כבר נחשיב אותו כעשיר, כמה שמלון שאף על פי כן כרגע הוא עוד לא ירש. ספינתו בים ובאה לו בריבועות, שאת אומרת עשירו, אמר רב חיסדא כשהייתה מוחכרת ומוזכרת ביד אחרים, זאת אומרת שאין לו בתוך הספינה שום דבר, שום חפצים. אז שאת אומרת רב הוא היא כסחירות, חייבים לו דמי סחירות, עונה הגמרא, שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף. למשל, הוא הזכיר את הספינה שלו לשנה. אז למרות שבסוף השנה יהיו חייבים לשלם לו, אבל כרגע עוד לא חייבים לו שום דמי שכירות. אז לכן אין לו. שוט אמרה וטיפוק לי משום ספינה, הספינה עצמה גם שווה. עונה הגמרא, אומן הרב לזר ידתנן, אנחנו נראה במשנה לקמן, שכאשר עושים לו ערכין, אז רבי אליעזר אומר, אם היה עיקר, נותן לו צמדו. ואם הוא חמר, נותן לו חמורו. אז אם הוא ספן, ומפה הפרנסה שלו, אז הספינה זה הבסיס, זה חלק מהמצרכים שמשאירים לו, ומה שיש לו מעבר לזה, רק את זה אנחנו שמים. אומרת המשנה, השנים בנידר, כך אמרנו במשנה למעלה, כיצד? ילד שעריך זקן, לא מסתכלים על הילד, אלא מסתכלים על הגיל של הזקן, מעל גיל 60 נותן ערך זקן. וזקן שעריך את הילד נותן ערך ילד. ומה שאמרנו, הערכין בנערך כיצד? איש שעריך האישה. לפי מה הולכים? לפי איש או לפי אישה? נותן ערך אישה, לפי הנערך. ואישה שהעריך האיש נותנת ערך איש. למשפט הרביעי שאמרנו, והערך בזמן הערך כיצד? העריכו על מישהו שהיה פחות מבין 5 ונעשה יתר על בין 5. פחות מבין 20 ונעשה יתר על בין 20, נותן כזמן הערך, היינו כזמן שהוא דיבר בפיו. לפי הזמן הזה הוא משלם. אומרת הגמרא, אתונו רבונו, אתה הקשת דמים לערכין. אנחנו למדנו למעלה שכתוב בפסוק של ערכין, נדר בערכך נפשות לשם. אז הפסוק פה מקיש נדר לערכין. לעניין מה? לעניין ההלכה הזאת של מרגלית לקלים. אם יש לו מרגלית, הולכים במרגלית הזאת לכולה. למשל, יש לאיש הזה הנודר, הוא נדר, אמר ערכי עליי, הוא בן אדם בן 50. צריך לשלם 50 שקלים. מגיל 20 עד 60 זה 50 שקל. עכשיו, יש לו ברכוש מרגלית, שאתה שואלת עכשיו את השמי פה בעיר, כמה אתה מוכן לשלם עליה? הוא אומר 30 שקל. אבל אם תלך לעיר הגדולה ותחפש שם את האיש העשיר שמחפש מרגליות, יכול להיות שהוא ייתן עליה 50. אז לפי מה נעריך את המרגלית? אז אנחנו הולכים לכולה. כמה שאתה יכול לממש עכשיו זה הערך. לא מה אתה יכול להוציא אם תעשה, תלך למקום רחוק. אז אם כן, האיש הזה ייתן 30 ויהיה פטור מהנדר. אז אותו דבר בדמים. אדם שאומר דמי עליי, בודקים כמה יש לו כדי להוציא ממנו. אם יש לו מרגלית של 30, אז יש לו 30, זה לא נחשב שיש לו 50. לעניין נוסף אנחנו מקישים נדר לערכין, ולידום בכבודו. אם אדם אמר, ערך הכבד שלי עליי, משלם את ערך כולו. ואותו דבר בנדרים, אם אמר, אדם אמר דמי כבדי עליי, משלם דמי כולו. אז אם הקשנו דמים לערכין, יכול נקיש ערכין לדמים, וגם כן לעניין הזה שייתן קישת נתינה. שבערכין הוא, אנחנו לא יודעים לפי מה הוא נותן. אבל בדמים הוא בוודאי נותן לפי ערך נתינה. כי מה זה דמים? שמים כמה הוא שווה, כאילו הוא עבד בשוק. אז אם אדם נדר נדר בפסח, ובאים לבית דין עכשיו בתשרי,
אז לפי מה נשום אותו כמו שהוא עבד בשוק, לפי מה שהיה בפסח, איך אתה יודע מה היה בפסח? אין לך מה שאתה רואה רק לפניך. אז זה ודאי לפי שעת נתינה. אז אולי גם ברכין, אם הוא אמר ערך ערכי עליי, ואז הוא היה בן 19. עד שהוא בא לשלם, הוא כבר בן 20. אולי נלך על שעת נתינה. תלמוד לומר, כערכך יקום. אינו נותן אלא בזמן הערך. היינו, כפי הזמן שהוא היה, בזמן שהוא נדר את הערך הזה. אומרת המשנה, יום 30, בערכין זה מחולק ככה, עד 30 יום אין לו ערך. מ-30 יום עד 5 שנים, ומ-5 שנים עד 20, עד גיל 20, מגיל 20 עד גיל 60, ומ-60 ומעלה. מחולק לזכר או לנקבה. יום 30, כי למטה ממנה. אם הוא אומר על תינוק שהוא, היום הזה זה יום ה-30 יום ללידתו, הוא אומר, ערכו עליי, הוא פטור, הוא לא משלם בכלל, אין ערך. ויום ה-30 הוא כלמטה. שנת 5, השנה שהיא השנה החמישית ללידתו, ושנת 20 כלמטה מהם. שנאמר, מאיפה אנחנו יודעים את זה? כתוב בפסוק, ואם מבין 60 שנה ומעלה. אז למה כתוב ומעלה? זה בא ללמד שהוא צריך לעבור את שנת ה-60. הרי אנו למדים בכולם, משנת 60, מה שנת 60 עצמה היא כלמטה הימנה, אף שנת 5 ושנת 20 כלמטה הימנה. שואלת המשנה על עצמה, איך אתה לומד משם? יש סברה לחלק ולומר, הן, אם עשה שנת 60 כלמטה ממנה להחמיר, כי הרי עד גיל 60 הערך הוא 50 שקלים. מגיל 60 ומעלה הערך יורד ל-15 שקל. אז אם כן, עושים שנת 60 לחומרה. אבל אתה בא ללמוד מכאן שנעשה שנת 5 ושנת 20 כלמטה ממנו וממילא יהיה להקל? אומרת המשנה תלמוד לומר שנה שנה לגזירה שווה. מה שנה אמורה בשנת 60 כלמטה? אף שנה אמורה בשנת 5 ושנת 20 כלמטה ממנו בין להקל ובין להחמיר. אז זה הפסוק המיותר שכתוב שנה שנה זה גזר השוב ואין על זה פרחה כיוון שזה מיותר. רבי אליעזר אומר עד שיהיו יתרות על השנים חודש ויום אחד. רבי אליעזר אומר הלכה מעניינת. אדם שאתמול נהיה בן 20 שנה. זאת אומרת הוא כבר נכנס לשנת 21. והוא אומר ערכי עליי עדיין נשלם כמו ערך של פחות מבן 20. למה? כיוון שהוא לא נחשב בן 20 עד שיכנס לגיל 20. ועוד חודש ועוד יום אחד. ככה נראה בגמרא שהוא דורש מפסוק. אומרת הגמרא, הדרשה שאמרת שנה שנה מופנה. זה מיותר. די לא מופנה, היא כלי מפרח כדי פרחינה. כמו שהמשנה פרחה, שאולי דווקא מגיל 60 ומעלה, אומרים שנת 60 כלמטה לחומרה. אבל בגיל 20 ובגיל 5, אולי לא נגיד כלמטה לכולה. אז לכן צריך לומר שזה מיותר, מופנה. שנה שנה יתר כתיבה. אפשר היה לכתוב, ואם מבין 5 שנים ועד בן 20, לא היה צריך לכתוב ועד בן 20 שנה. ואני אבין לבד ש20 הכוונה שנים. אז זה מיותר. אומרת הגמרא, לימי מתניתין דלא כרבי. דאי רבי, הרי רבי הוא אמר, יש לנו כלל גדול. עד ועד בכלל. דתניה, על הפסוק שנאמר לא לאכול חמץ. אז כתוב, אך ביום הראשון תשביטו שאור מבתיכם. כי כל אוכל חמץ ונכרתה הנפש עם ישראל מיום הראשון עד יום השביעי. אומרת הברייתא יכול ראשון ולא ראשון בכלל, שביעי ולא שביעי בכלל. אולי כשאנחנו אומרים מה ועד זה לא כולל לא את המה אלא אחרי היום הראשון ועד, זאת אומרת עד היום השביעי, לא כולל היום השביעי. וראיה לזה כעניין שנאמר במצורע שכתוב שאם פרוח תפרח הצרת בכל הגוף שלו. אז כתוב מראשו ועד רגליו. ואנחנו יודעים ששם ההלכה שראשו ולא ראשו בכלל. רגליו ולא רגליו בכלל. כפי שהגמרא תבאר לכמון, מאיפה יודעים את זה? אז אולי גם בחמץ בפסח אין איסור של שיעור בראשון ובשביעי. תלמוד לומר, עד יום האחד ועשרים לחודש בערב. אז בתחילת הפסוק שם כתוב, בערב תאכלו מצות. אז מפורש, היום הראשון הוא בכלל.
וגם ביום השביעי, מה כתוב? בערב, זאת אומרת שהיום השביעי הוא גם בתוך האיסור. עד כאן דברי רבונו. רבי אומר אינו צריך, תמיד שכתוב ראשון, וראשון בכלל, שביעי ושביעי בכלל. זאת אומרת, רבי סובר שכתוב מה ועד, זה כולל את שני הצדדים. אז אם התורה אמרה, מי בין 5 שנים ועד בין 20 שנה, אז לכאורה 5 שנים, שנה החמישית זה כמעל, ושנת ה-20 זה כלמטה, לא כמו המשנה שלנו, שבשניהם זה כלמטה. אומרת הגמרא אפילו תימר רבי, שיקולי משקלי קרוי. פה גם רבי יודע שצריכים לימוד, כיוון שמצד הפסוקים עצמם יש לנו צדדים לכאן ולכאן. למה? מי דקטים? מי בן חודש ועד בן 5 שנים. אז אם אתה קורא את זה, אז מה זה שנת ה-5 כלמטה? אז תראו שהפסוק אחר כך בא ואומר, מי בן חודש ועד בן 20. אז מה, איך תלמד? מי בן חודש, היינו ששנת... סליחה, לא מי בן חודש. מי בן 5 ועד בן 20. היינו ששנת 50 כלמעלה? אז פסוק אחד משמע שהוא כלמטה, פסוק אחד משמע כלמעלה, אז אתה לא יודע מה לעשות. לכן גם אילקח, השתקלו לו, לכן הם שקולים, לכן גם לפי רבי צריך להביא את הגזרה שווה של שנה, שנה מבין 60 ומעלה. אומר מר שבהלכות הצרת, אתה אומר, ראשו ולא ראשו בכלל, רגליו ולא רגליו בכלל, מנהלה, אם הייתה משען סימנים דגופו מסימנים דראשו, סימני צרת של גוף וסימני צרת של הראש, איפה שיש שיער, זה סימנים אחרים. אז לכן הוא ודאי נחלק משאר הגוף. אם הייתם, כתוב בפסוק, לכל מראי עיני הכהן. אז בראש הוא לא יכול לראות מחמת השיער, וברגל הוא לא יכול לראות את בין האצבעות. אז לכן הראש והרגל לא בכלל. רבי אליעזר אומר, אמרנו שאומר שיטה מחודשת, עד שיהיו יתרות, למשל, שהוא יעבור את שנת ה-20, שיהיו יתרות על השנים חודש ויום אחד. תני רבי אליעזר אומר, נאמר כאן למעלה, ונאמר להלן חודש ומעלה, במניין שספרו את הבחורים, בחורים של הלוויים. מה להלן מבין חודש ויום אחד? אף כאן, חודש ויום אחד. שכתוב 60 ומעלה זה חודש ויום אחד. שאתה אומר, ואם הקיעתה, מה אתם חד יומי, אף כאן חד יומה. אם כן, גזרו שובה מה יעני? מה מועילה גזרו שובה של ומעלה? הרי אנחנו יודעים שמ-60 היינו לפחות יום אחד אחרי שנת 60. אז לכן אומר רב לזר, אבל מעלה מלמד שצריכים גם חודש וגם יום אחד. תראו רבונו, שנה האמורה בקודשים. כמס שצריך להיות בין שנתו. ואותו דבר שנה האמורה בבתי ערי חומה, שעד שנה הוא יכול לגאול את הבית. או 2 שנים שבשדה אחוזה, אדם שמוכר שדה אחוזה, לא יכול לבדות אותה בחזרה, עד שזה יהיה אצל הקונה לכל הפחות 2 שנים. במספר 2 תבואות ימכור לך. ו6 שנים שבעבד עברי, שהוא נמכר ל6 שנים. וכן שבבן ושבבת, הגמרא עוד מעט תבהר מה הכוונה שבבן ושבבת. כולן מעט לעט. למשל, כבש בין שנתו, הכוונה ששנתו שלו של הכבש. לא שהוא נולד באייר, יגיע חודש תשרי, תגיד די, כבר עברה שנה לשנת עולם. לא. כולם מעט לעט. השנה שלהם. שנה אמורה בקודשי מנולון, אמר רב אחא ביעקב, אמר כבש בין שנתו, שנתו שלו, ולא של מניין עולם. שנה אמורה בבתי הורי חומה, מי אמר שזה שנה מעט לעט? נכתיב עד תום שנת ממכרו, ממכרו שלו ולא שנה למניין עולם. 2 שנים שבשדה אחוזה, נכתיב במספר 2 תבואות ימכור לך. פעמים שאדם אוכל 3 תבואות ב2 שנים, אם הוא יספיק. זאת אומרת, מוכח שזה מעט לעט. רש"י נותן דוגמה, אם מכר לו את זה בניסן מלאה בתבואה, אז אם הוא לא יכול לגאול רק עד ניסן של שנה הבאה, אז הוא יכול לקצור את היבול הקודם, שהוא קנה את זה עכשיו, ועוד יבול חדש, עד שיגדל לו היבול של ניסן הבא, הוא יקצור את זה, ואז הבעל הבית יוכל לגאול את זה בחזרה. זאת אומרת, רואים שזה 2 שנים מעט לעט. 6 שבעבד עברי דכתיב, 6 שנים יעבוד, ובשביעית, כי אנחנו עושים פסיק.
בפסוק כתוב שש שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי. אבל אנחנו כאילו דורשים שש שנים יעבוד ולפעמים זה גם השנה השביעית. איך יכול להיות? שהשנה השביעית כבר למניין עולם נכנסה. אבל המניין של המחירה של העבד הזה עוד לא שלמו שש שנים, עוד לא הגיעה השביעית. זמנין דה בשביעית נמי יעבוד. עכשיו מה שאמרנו בבריתא ושבבן ושבבת. כולן מעט לעט, למה הלכת? מה הכוונה בבן ומה הכוונה בבת? אומר רב גידלו אמר רב לאחין. שהתורה מחלקת בין זכר לבין נקבה, למשל מגיל 20 עד גיל 60, זכר זה 50 שקל, נקבה זה 30 שקל. זה אמר רב גידל. אומר רב, רב יוסף אמר, לפרקין די יוצא דופן, מה שכתוב בפרק יוצא דופן זה פרק במסכת נידה, שם אנחנו מדברים על בן. בן שנודר נדר, אז יש לנו כלל שמופלא סמוך לאיש נדרו נדר. כבר מגיל 12 ומעלה, אם הוא יודע לשם מי נודרים, הנדר שלו חל. וגם בבת, מגיל 11 ויום אחד, אם היא יודעת לשם מי נודרים, הנדר של הנדר. אז שם הכוונה לפי שנתו שלו. אמר לו, הבא אל הרבי יוסף, מי פלגיתו, מה יש מחלוקת בדין בינך לבין רב? אמר לו, לא. אנו אמרי חד והוא אמר חד. רק יש לנו מחלוקת מה הפירוש במשנה, אבל בדין שנינו מסכימים. חנה מסתברה, דיסא כדא תוך פליגה, אז מנדה אמר להכין, לא אמר ליוצא דופן? מי המנדה אמר של להכין? זה רב. והרי הום הרב בעצמו הלכס לביקול הפירקה של יוצא דופן, שזה מעט לעט. אז מפורש רב פוסק ככה. ואלא, למנדה אמר להכין, מיתם לא אמר ליוצא דופן. אז הוא נה לך, דו מדי הנך. שאר המקרים כאן בברייתא. מה הנך דקטיבה, איזה מקרים שכתובים מפורש במקרא, אף הנך דקטיבה, לכן אני מעמיד את זה בארכין. וידך איסא כדעת דקטיבה, היה שבבן ושבבת, הרי לא שנה פוסק זה לא בן ובת, אלא שבזכר ושבנקבה מבא אליי, לכן הוא יותר מסתבר לו שהכוונה לבן ובת של פרק יוצא דופן. עכשיו, אנחנו יודעים שההלכה היא, שזכר מ-20 עד 60, הערך שלו הוא 50 שקלים. מ-60 ומעלה הוא יורד ל-15 שקל. זאת אומרת שהוא יורד עד פחות משליש. שליש של 50 זה בערך 16 וכולי, 16 ומשהו. כאן הוא שווה 15. לעומת זה נקבה מ-30 עד 60 שווה 30 שקלים, הערך שלה. ומ-60 ומעלה הערך שלה הוא 10 שקלים. זאת אומרת שהיא יורדת, אבל היא עדיין שווה שליש. שאתה אומר, מה ישנה נקבה דחי מזקנה? קיימה הטילתה. היא כן שווה עדיין שליש, הערך שלה הוא שליש מערכה. ומה ישנה זכר דלוקה יתינתה, הוא יורד פחות. אמר רב חיסדא אמרי אינשי, סבא בביתה, כשיש איש זקן בבית, פחה בביתה. פחה זה לשון שבר. כאילו הוא רק לתירחה, הוא לא תורם. אבל סבתא בביתה, סימה בביתה. הכוונה, סימה רשמו מטמון. יש פה איזה אוצר. למה? שיכולה לתרוח ולעשות מלאכה בזקנותה. לכן היא לא יורדת כל כך כמו הגבר. הדרון הלוך, הישג יד בלי נדר.